היי חבר'ה, אז קצת על הקשר שבין הפריבילגיות של החברות לבין הגלובליסטים. אתם תתפלאו ותראו שיש איזשהו הקשר. אז אנחנו רואים פה את הטבלה שבעצם אומרת שהטופ 10% S&P 1500, הטופ 10 יש להם ריבית נמוכה באופן מסורתי, ובמיוחד בשנים האחרונות. כמובן שהייתה את שנות הריבית האפס, אבל מה קורה עכשיו שהריבית היא כבר לא אפס? למה אין את הקו הזה, קו צוואר הזה, שמורה בעצם על עליות המחיר של החובות לחברות הגלובליסטיות הגדולות? אז בעצם מה ההקשר לגלובליסטים? למה החברות הקטנות צריכות לסבול והחברות הבינוניות, ואילו החברות הגדולות ממש מצליחות באורח פלא ממש לשמור על הריבית הנמוכה לאורך זמן? אז יש לנו פה את פטריק בן דוד, שהוא נותן לנו את הדבר הזה, זה בעצם ה-revenue, המאזן של הגלובליסטים, ה-WEF, ה-World Economic Forum, revenue and cost. אז אנחנו רואים שיש לנו פה הכנסות, קודם כל יש לנו פה הוצאות. כן, אז אם נחזור לזה, אז נראה בעצם שיש הוצאות, שבעצם 383 מיליון הוצאות, ומול זה יש לנו את אותו מספר גם בהכנסות. זאת אומרת שהעסק הזה פשוט הוא מאזן סכום אפס, שהוא משלמים לסטאפ, משלמים לצוות, לאופיס אנד אקטיביטי ולרסטרקטורינג קוסטס. זאת אומרת שיש לנו פה הכנסות, ומול זה ישר יש את ההוצאות. החבר'ה של ה-WEF לוקחים משכורות, וגם מנדבים כמה מיליונים גם לאקטיביטיז, לאופיס ואקטיביטיז. הם גם אקטיביים, הם גם פועלים, הם לא רק מרוויחים. ואנחנו רואים שההכנסות שלהם בסך הכל עם השנים, חוץ מ-2021 שיש פה איזושהי ירידה, אנחנו רואים שההכנסות שלהם בעלייה בסך הכל הכללי, וההוצאות גם כמובן. אז ההכנסות שלהם מורכבות מממברשיפ, מפרטיסיאן פיז, פרטיסיפישיאן פיז, מפרטנרשיפ ומדיירקט פאונדינג ואודר. זה מה שיש לנו פה. כשהפרטנרשיפ הוא הסכום העיקרי והגבוה והמשמעותי, וממשיך פטריק בן דוד פה ואומר לנו לגבי שיתופי פעולה, פרטנרשיפ. It's Foundation, BlackRock, Boston Consulting Group, BP, Bridgewater Associates, Chevron, Cisco, Citi. הוא בעצם נותן לנו את כל הרשימת החברות שבעצם משתפות פעולה עם ה-WEF. אנחנו רואים בעצם את החברות הגדולות והחברות הגלובליסטיות שנמצאות ברשימה הזאת. כמובן, JP מורגן, כל החבר'ה. לא מפתיע לראות פה את החברות הגדולות במשק ואת ג'ורג' סורוס גם. Royal Philips, Salesforce, Sequoia Capital, Siemens, Sony, S&P Global, Swiss Re, Uber Technologies, UBS, Verizon, Visa, Volkswagen, Volvo, Zurich Insurance Group. See how many different industries, massive companies. עכשיו אתם רואים, יש פה הרבה חברות שבעצם משתפות פעולה עם הגלובליסטים, וכל החברות האלה בעצם משלמות את מה שאנחנו רואים פה, את המאזן הזה של הגלובליסטים. הם משלמות את המאזן בפרטנרשיפ, וכמובן שהם, מה האינטרס שלהם? להכניס פה מיליונים לכיס של הגלובליסטים. אז האינטרס שלהם הוא כמובן שהם מקבלים את זה בחזרה ב-ESG. מה זה ב-ESG? הגלובליסטים הם שולטים במפלגה הדמוקרטית. הם הערכים שלהם, אם תראו את הסרטון של פטריק בן דוד, אתם תבינו שהערכים שלהם זה הערכים של גלובליזם, הערכים של משבר אקלים, ערכים של עזרה לאו דווקא למשפחות, אלא יותר שינויי מין ודברים כאלה מאוד מעודדים את זה. גם מקום שני ב-WEF זה, כמו שאומר פטריק, נדמה לי מקום שני, אני לא זוכר בדיוק, צריך להסתכל שוב. הוא אומר יובל נוח הררי, שהוא בעצמו גיי מוצהר
מאוד מעודד את התחום הזה. לא שיש לי משהו נגד, פשוט אני אומר שצריך להכיר את החבר'ה הגלובליסטים האלה. אז החברות משלמות, והן מצפות לקבל איזושהי תמורה, והם מקבלים את זה דרך המפלגה הדמוקרטית, דרך בעצם החובות של ארצות הברית מתרחבים, אף אחד לא מתייחס לזה, טריליונים נכנסים כחוב, וזה יוצא לחברות בחזרה כ-ESG. למשל, עכשיו היה את הכתבה ש$12 מיליארד ייכנסו לחברות רכב חשמלי, בגלל שיש איזושהי התעכבות בעניין הזה. לא שאני נגד, כן? לא שאני לגמרי נגד, אני בעד חלק מהערכים של הגלובליסטים, אבל בצורה מבוקרת, ולא בצורה שהיא שליטה טוטליטרית שלהם, גם במפלגה הדמוקרטית וגם בכל שליטה במוחות, מה שהם עושים. וזה מביא גם לזה שלכו תדעו מה יהיה ב-2024, כשאנחנו לקראת שנת בחירות בארצות הברית, האם ייתנו פה חופש, האם ייתנו פה גם למועמד שלא כל כך אוהב את הגלובליסטים, שיחזירו אותם לפרופורציה, האם ייתנו לו סיכוי להתמודד. זה מביא אותנו למשל לזה שיש פה בחור בשם ג'ו ביגס, שהוא הולך לבלות 17 שנה מאחורי סורג ובריח, בגלל שהוא היה כמה שעות, כמה דקות אפילו בקפיטול, הוא היה איזה 20 דקות בקפיטול, לא אלים, לא יודע, יש לכם אולי חבר'ה, אתם ניזונים מהתקשורת המערבית שלנו, האם יש להם איזושהי הוכחה שהבחור אלים, שהוא עשה משהו רע? מאוד מסוכן, חבר'ה, מאוד מסוכן לחופש הביטוי. מה קרה? הבן אדם נכנס לכלא ל-17 שנה, בגלל שהיה 20 דקות בגבעת הקפיטול, הסתובב שם, הם היו שם עם השוטרים, היה שם איזה מקרה אלים, לכו תדעו אם זה היה מבוים או מה. יש פה איזה אנס שקיבל 180 ימים בכלא, ולעומת זה הבחור פה 17 ו-15 שנה על הקפיטול. מה קורה פה? האם יש פה איזושהי בעיה עם החופש של האזרחים על רקע הדברים האלה? ואנחנו רואים כמובן את הפריבילגיות שיש לחברות בזכות זה שהן תומכות ב-WEF, הן מקבלות את הפריבילגיה גם חזרה, גם חלק מה-ESG וגם חלק כל מיני פריבילגיות שיש להם, כשהן מקורבות לצלחת, מקורבות ל-WEF, וזהו, WEF, מפלגה דמוקרטית, תקשורת, הכל ביחד, סורוס, הכל ביחד זה מתכון לשליטה טוטליטרית באנשים, מתכון לסימן שאלה גדול לגבי החופש של האנשים. תשמעו, יש כאלה שבעד המהלכים של ה-WEF, יש כאלה יגידו, מה אתה רוצה? צריך לשמור על כדור הארץ, צריך לאכול מה שנקרא חרקים, רוצים זה, לא. תשמעו, כל אחד והדעות שלו, אין לי בעיה, אני בעד הידברות, בעד שיהיה גם את החוכמה של ה-WEF, יש להם שם מכון מחקר לא רע בכלל, אפשר להשתמש בהם, אבל לא בצורה טוטליטרית, כשהם משתלטים לנו על החיים דרך המפלגה הדמוקרטית ודרך כל הדברים האלה. אז חבר'ה, שימו לב לזה, ומומלץ באמת לראות את הסרטון הזה של פטריק בית דוד, דרך value 10 minute, יש לך שם קצת לא קליט, פטריק, לערוץ, אבל בסדר, פעם אחת אתם עושים, ותראו באמת את מה שהוא נותן לנו פה, זה דברים מעניינים מאוד. ותודה חבר'ה על הצפייה, ולהתראות.